בוריס פנסון, אמן ואסיר ציון, מבין כי זה הזמן לספר, לתעד ולהחיות זיכרונות, בשביל הילדים, הנכדים, החברים הקרובים, ובייחוד בשבילכם, אחרי שנוכח לדעת שבניו לא בדיוק מתעניינים במה שעבר עליו. יש לי למשל ספר של המכתבים שלי, שכתבתי, לא יודע אם מעניין, לא מעניין, אבל אף ילד משלי לא פתח אותו לראות מה זה בכלל. במלחמת ששת הימים, הבין בוריס שבמדינת ישראל ימצא את מקומו. הוא הגיש בקשה לאשרת יציאה מהשלטונות, והם סרבו. נולדתי במקום הכי אפור אולי בעולם, וכשגדלתי הבנתי שזה אי אפשר להיות שם פשוט, פשוט אי אפשר. לא להיות שם אומן, לא להיות שם יהודי. הרגשה הייתה בית הכלא, לא השאירו בקיצור שום תקווה. חשבתי שאם יהיה הזדמנות לברוח משם, אז בוודאי שנברח. בוריס ומספר חברים מריגה התחברו לקבוצת סירובניקים מלנינגרד שהחליטו לא לוותר על זכותם לעלות לארץ. טייס עצמו ועוד כמה אנשים החליטו טוב, לא רוצים לעשות הפגנה, לא רוצים לעשות דבר כזה, אבל לנו כאנשים פרטים אנחנו רוצים לברוח ממדינה, אז בואו ניקח את המטוס קטן, 12 איש, לא יותר, ונברח. הם קנו את כל כרטיסי הטיסה של המטוס הקטן מדגם אנטונוב, כשהיד שלהם היה סנטבלה. ושמה במקום לרדת, השתלטים על המטוס, והטייס שלנו כבר עובר את הגבול, עם פינלנד, ובפינלנד אנחנו טסים חלק על פינלנד, אחר כך פנים לשוודיה. התוכנית הייתה שארבעה אנשים יגיעו לפריזורסק, והקבוצה המרכזית הייתה צריכה לחכות בשדה התעופה בלנינגרד. לפני ההמראה, אנשי הקגב עצרו את כל הקבוצה בלנינגרד. אני הייתי בשק שינה, ישנתי. אז אני רק התארתי שמישהו כבר יושב על השק שלי ודורש שאני יוציא את ידיים. יוצאת ידיים, שם את הזיקים, מוציא אותי מהשק וגם לקחת את הדבר היה עם האחרים. החקירה נמשכה חצי שנה. המשפט ערך שבוע. במשפט לא הוזכר כלל שהם ביקשו היתרי יציאה ונענו בסירוב. על זה לא היה מילה במשפט. כאילו קמה קבוצה פושעים שהחליטה יום אחד לברוח מרוסיה. ורצינו שזה נושא מרכזי העניין של עלייה. בוריס קיבל 10 שנות מאסר על בגידה במולדת וגניבת מטוס. המשפט מוכר בעולם כמשפט לנינגרד. אם המשפט שלנו היה שינוי במחשבה של הנהגה השלטונית שם. השלטונות הבינו שיש לחץ מבפנים. הפחד שהיה בתקופת סטלין איננו. הם הרגישו שזה מסכן את שלטונם, ומצד שני, הבינו שאפשר להתעשר מהיהודים. והם רצו את ההתקרבות עם האמריקאים. אז היה זמן של ניקסון, אז ברז'ניב, ניקסון רצו את ההתקרבות. במהלך המשפט נערכו הפגנות בארץ ובעולם למען שחרורם של אסירי ציון. הישיבה בכלא הפוליטי הייתה ארוכה. קגב היה אחראי על הכלא, שבו הוחזקו לפי טענתם פושעים מסוכנים. אתה בחקירה, אתה לא רוצה לספר מה שהם רוצים. אז מחזיקים אותך, אתה יושב בכיסא, ומהבוקר עד כל הזמן. אתה לא יוצא ולא לא הולך לשום מקום. במצקם אתה יכול להגזיק. אתה רוצה ללכת לשירותים, אתה לא יכול, אתה צריך לבקש את האישור. הוא לא ממהר. בזמן החקירה מנעו מהם דברים שהגיעו להם כמו ביקורים, עורכי דין, אינפורמציה ועיתונים. אני אחרי שעצרו אותנו, הפרידו לגמרי, אחד משני. אני לא ראיתי חברים שלי כל חצי שנה עד שפגשנו פעם ראשונה במשפט. בוריס היה בן יחיד. הוריו לא ידעו בדיוק מה הוא מתכנן. הם נפגשו בפעם הראשונה מאז שנעצר במשפט. לאחר מכן הוא עבר למחנה במורדוביה. יש להם מיליון שיטות להוציא את האינפורמציה. אז הם לא צריכים את העינויים, יש להם את היכולת. או להכניס אותך לצינוק לאיזושהי סיבה. סיבה יכול להיות כל דבר. וצינוק זה צינוק, זה אתה מורידים איתך כל הבגדים, אתה יושב בכזה פיג'אמה של בית סוהר, וקור כמו בחוץ, ואין לך על מה לשבת, ואין חימור, ואוכל נתנים לך פעם. יום אחד כן, יום אחד לא. וזה צינוק, למשל. אז זה 15 ימים, ככה אתה יכול לבלות. אני קיבלתי 10 שנים, אז חבילה ראשונה מגיעה לי רק אחרי 5 שנים. שנתיים אחרי שהיה בכלא, אביו נפטר ואמו יצא להפגנות וגם היא נעצרה. בהמשך, שני מרגלים רוסים נתפסו בארצות הברית.
הדרך היה קשה מאוד, אז לא היה קל להגיע לשם. אז בכל זאת אמא הגיעה, כמה פעמים הייתה, אבל קשר בגדול זה רק מכתבים. רוסים רצו אותה, לעשות את ההחלפה, אז הגיעו להסדר, שאמריקאים שולחים את המרגלים רוסים הביתה, והרוסים משחררים אותנו. השחרור היה בהפתעה. אני פתאום מצאתי עצמי ברחוב, עם הבגדים של הסיר, ולא היה לאן אפילו ללכת. בוריס עקב את האמרה 4 שעות, מפני שהחרימו לו פנקס עם כתובות, והוא דרש אותו בחזרה. כשהגענו לפה, לבן גוריון, התברר שכל הממשלה חיכה לנו פה. לבן, כחול ולבן, אין צבע אחר, אין צבע אחר, כחול ולבן, כחול ולבן, אני רק חוזר, אני רק חוזר, כחול ולבן, כחול ולבן, כחול ולבן, כחול ולבן, זה צבע שלי. בוריס למד אומנות בריגה. כשהיה בכלא, הגיע לבית האם מומחה לאומנות, דירקטור של המוזיאון בריגה. הוא היה צריך להחרים עבודות בעלי ערך אומנותי לטובת המדינה. הוא היה לטבי, לא רוסי. לטבים לא כל כך אהבו רוסים, אלא הם גם זה. וכנראה לא יודע למה, הוא התלהב מעבודות שלי, והוא בחר שם 100 או 150 עבודות, שם אותו בצד, אמר שזה לא כדאי לקחת, זה לא שווה שום דבר. וברגע שהם יצאו, לקחו את הדברים האחרים, יצאו מהבית, הוא ככה אמר לאמא בשקט, שתשמרי לי את העבודות האלה, הן טובות מאוד, תשמרי. וזהו, והלך. וכך הוא הציל את העבודות שלי. עבודותיו נשלחו לארץ. ארגונים ומשרד החוץ הציגו אותם בתערוכות שונות. ציוריו הוצגו במוזיאון תל אביב וברחבי העולם, בניו יורק, בלונדון ובצרפת. אחרי שחרור שהגעתי, התחלתי לצייר דברים חדשים, ועשיתי תערוכות פה בארץ. בוריס נבחר על ידי משרד החינוך לייצג את אמני ישראל במרכז לאומנויות הבינלאומי בפריז. השתתף שם בתערוכות ואפילו זכה בפרס ראשון. כשחזר לארץ, הוא החל ללמד בסטודיו בנתניה. מצאתי סירה ישנה, הבאת אותה הביתה, חתכתי לחצי, בניתי מההתחלה בעצם, ועשיתי קורס למה שהיית צריך, קורס לשייט, ועכשיו יש לי סירה, ואני מאוד נהנה, מאוד אוהב את הסירה, ואוהב את הים, אוהב את האווירה של המרינה, ולפעמים אפילו שאני לא יוצא לים, אבל בכל זאת רק להיות פה, וזה כאילו עוד בית שני שלי. כשהייתי בבית צוהר, הייתי סגור, בטח זה היה חסר, אתה כל הזמן כזה שטח מוגבל ויושב מול קירות. אז זה לקח הרבה שנים עד שהרגשתי שאני, שבאמת זה היה הרבה שנים, אז הרגשתי שחסר לי. בכלל יש כזה רף לדמויות, לצבעים, בגלל שהכל, מה שאתה רואה, הכל מסביב, זה אפור. מרחבים של ים נותנים הרגשה של חופש, וזה משך את בוריס מאוד. כל האווירה של הים והמרחקים גורמים לו הנאה. שבן אדם הוא חופשי ולא חייב לעשות שום דבר, וכל הזמן שלו זה אפי רצונו, אז מה יש יותר טוב מזה? אשר חלם כל החלמות